Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Your primary objective is to kill them all. No! Watch the fucking fire! They're targeting me! Up, up, up! I'll wait at you. There's one now. I'm gonna come to the end of the game. לי גוף, הגפתי אותם, שברתי אותם לגמרי. לא, לקחתי M16, זה היה על בודד, זה היה על בודדת. פוני זה, אתה לא יודע. אין לך אפשרות לדעת אם זה על בודד או לא, לא? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. אף פעם, אני מתבלבל עם השלוש כדורים, עם האוטומט, לבודד, זה משגע אותי. בגלל זה אני לא מרים את הנשקים. נראה לי ברירה, מה, במצב כזה לא דברים נשק שצחקו. אני לא יודע איך הם לא מתו, אני פירקתי אותם עם האקדח. איזה באסה. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. Go back to the front line. You've earned it. אני חוזר. Stand by. I'm looking for the bounty. Target identified. Slot the bastard. אני בבונקר פה ליד המסוק. אתה רוצה להתקדם אליהם? כן, אני נשקים עדיין. בעצם יש לי. כן, יאללה בוא. מה הם בתחנת כיבוי שם? אבל אנחנו חייבים לבוא ביחד, כי אם לא... אתה בא או לא? אני בא, אני בא. תבטח כמו שפניי. יהיה קשה להפתיע אותם. הם הפעילו גם עלינו. עליך. כן, ואני כתום. כן, כן, זה אותו דבר. אז אני אעשה איגוף. אני אבוא כאילו מצד שני, הם רואים אותי ואותך הם לא רואים. Enemy UAV overhead! אופה, לא, זה לא הם, זה לא הם, זה מישהו אחר. אני אדום. Bounty target is down. What is bounty target? What is bounty target? What is bounty target? You're all that's left. Get it done. I'm going to get it. מאיפה הרג אותך? ראית?
עמד לידי איפה שנהרגתי, ממש איפה שנהרגתי. עזוב אותו, הוא לא יודע שאתה פה. אתה יכול לקנות אותי בעגלה פה. Have eyes on aid station. רגע, אני שומע פה עוד תיבה, כנראה למעלה. זה הרשם שם מישהו. לא, לא, רק שאתה הבנתי. יש לך שם כסף ליד הזה. איפה? אה, יא. מולך. טוב. Have eyes on aid station. I'm your real man. היי, ראים לי שם מישהו. טוב. לא טוב. תן לי הגלה אחרת. Eyes on aid station. אני אתקדם מעלה. אה, בעצם יש לך כסף. אה, אין לנו מספיק, אין לנו מספיק. אה, רציתי להמשיך רגע ל... אז יורים עליי. יורים עליי מצד ימין. אני במשאית, אני במשאית. יורים עליי מצד ימין. קח אותו, ואני ארד אליך. יש לי עגלה לידי, אתה יכול לבוא אליי? לא, יורים אליי, יורים אליי מצד ימין. לא, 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 אוקיי, אני בלודה שלנו. אוקיי, חוץ אליי אם אתה יכול. דרגתי פה אחד. אני רוצה לבוא לעזור לך, אבל... רק שתיים. רק שתיים, מה, יש לך עוד פליטה שם? כן. אני בא אליך. הרגתי את החבר שלו. Eat this! תמנה אותו אם אתה רואה אותו מחץ לבניין. וואו. מה זה, ירה בידי חקיר, איזה צ'יטר מגיל. תחי אותי, אתה יכול? מהר, אני הולך לעגלה. אתה מפתיק גם ללודאוט. 17,000. זה ללודאוט ישר, ואז תצלח למטה ללודאוט למטה גם. אתה יכול לקנות ללודאוט, ואז תצלח למטה, תקח את הגוסט שלך.
Bendito loadout. Sí. Un poco te remata, vaya. Ah, y en bala no lo dejas. Ah, ya está la gacta. Y tan baludo. New goat. Pone de su mala justicia lento, wow. No le toca. Ah, ni texta sniper, ¿este acá? ¿Qué? Ocle. Y ahora buen tener. Es la múltiple. Carta que se schlitt. Carta que se schlitt. Tiene ahí UAVs para ganar. Que schnallen un bagala, me alen un odd de cruza. ¿Quién se llama a ti? Sí, me migunim. Eli. ¿Qué pone ahí? Eli en la cárcel. יש לי מיגונים, יש לי. יש לך ספר, כי אני נמצא... אין לי ספר, תן לי שתיים. אני בא אליך. יאללה, בוא. תפעיל UAV. הופה, צד ימין, צד ימין, צד ימין. Friendly UAV overhead. מעלינו. לא, הם זרקו לה למטה, לא מעלינו, זה שם. Setting rally point. אוקיי, אני רואה אותם. נראה לי, הם עלו ברכבל? הם גוסטים. לא, הם לא על הרכבל, אבל הם גוסטים כרגע. כן, לא על הרכבל, אני בא. אני בא מהגף מימין. הם ברכבל, הם ברכבל, ניסן. עולים ברכבל. אוקיי, אתה רואה אותם? לא, עדיין לא. טוב מאוד, ניסן. שתיים, שתיים, עוד אין שתיים. תפרים אותי, אני בינם. יופי, עשינו להם תרגיל בין אלף. שברתי אותם ואתה סיימת אותם. אלופי, אלופי. כך, יש פה הרבה ציל. אה, יש פה סאצ'ל, יופי, לקחתי. יופי, מוציא, ניסן, מה אנחנו מעולה? בוא ניקח את הבאונטי, תרים את הבאונטי צד ימין. באונטי בצד, רגע, אני אקח לו פה את הנשק. יש פה קר, יופי. Objective is to eliminate the bounty target. קצת קצת שלי נקנה עוד UAV. הנה, יש פה עגלה למעלה. אני הולך לקנות UAV. תסתכל לנו על הבאונטי שלנו. אולי הם יחזרו אז, ככה חשבון ש... לא נורא, הדלקתי UAV. מה? מאחורינו יש קבוצה. היה מאחורינו ראיתי אותו. רוצה לעלות למעלה עם הרכבל? בוא נעלה, בוא. אפשר. חכה, חכה ונעלה למעלה. מה, יש לי פיטי רצחני. לא היית בשירותים עכשיו? אה? כן, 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 הוא נוחת, הוא בא לציוד שלו נראה לי. חכה להם פה. אל תראה לו, תן לו להיכנס. חכה, חכה, הם יבואו אלינו. לא, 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 לא. חכה לו, יבואו לקחת את הציוד שלהם. אתה תגן על ה... הנה, הנה, הוא בצד שמאל בא. אני מוכן. הוא רואה את הנשק שלך מהדלת לדעתי. מצד שמאל שלי. הנה הוא עכשיו ייכנס. תהרוג אותו, תהרוג אותו. צא עליו. נלך לפינה. תהיה וייפ. שיינתי אותו. looking good. איזה אלופים הם מגנים. איזה תרגילה, איזה גדול. ידעתי שהוא בא לדברים שלו. בוא בוא, תעלה לך, בוא ניסן, צריך. לקחת דברים? כן. תהיה מוכן למעלה.
אין לנו UAV חבל. כן, נפנה למעלה. נגמר לנו. לא נורא, לא נורא. הנה, הנה, יש לנו משאית פה למעלה על הגן. אל תירא. הנה, הוא ירד. אם אתה יכול, ניתן לו מלמעלה. Enemy UAV overhead. You know you're right. We are at Mama Say, you're right. Okay, you're right. I'm gonna need a little bit of time, but not. Oh, yeah, yeah. Move a spotty. אני אעשה אותו... כן, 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 אני עזבתי אותו. יש פה עוד באנטי למטה, אני רוצה לקחת אותו. ניסה, אני קופץ לבאנטי. אין בעיה, אני עולה פה לתת לבאנטי. הם נלחמים שם. Objective is to eliminate the bounty target. בנתי לידי אחי יחסית קרוב יש לך תגיע אליי רגע בא אליך הנה הוא בא במגדל איך אני אמור להגיע Enemy לך? Patrol. אוקיי, אם הוא במגדל זה טוב לי פגוע Safe zone relocated. אולי קפוץ, תיזהר הנה הוא פגוע אני לא רואה אותו, תאמן אותו הוא למטה, הוא פה מאחורי החומה פה מאחורי החומה, הנה הוא הייתי קפץ שבור הוא בא אליך? חבר שלו מעליי תראה עליו, עוד שנייה הוא דיסייבל מי יורה עליו? אני, פוצץ. לא, אני לא אשניף לנו, טוב מאוד. תאמן לי את הבאונטי השני, יש באונטי לידי, רגע. Bounty contract located. איפה אתה? אבל לא נראה לי ששתי מתו שם, כי לא קיבלתי הרגע, נראה לי הם התאבדו. איך אני עולה פה למעלה? איך עולים פה למעלה? לעוד קומה? אנחנו צריכים להגיע לפה. Make for target location. וואי וואי, הזון מגיע אליי. בוא בוא, תקדם, עזוב את הדבר הזה. אני קופץ. לא, ירדת למטה? יואו, איזה טעות. טוב, טוב, תעלה מצד שני מצימים. בסדר, אני נוחת פה בצד וואי, איזה טעות אין, אין, הלכנו אני לא אספיק לעלות אולי כן תנסה, תנסה וואי, הבדי לוקח אותי מחוץ לאזון בסדר, בסדר, תמשיך את הפה תמשיך, תמשיך אליי לכיוון שלי אוף, אין לי מזל בסדר, דווקא בדי טוב
אני חייב תחמושת. בוא, אני אביך, מה אתה צריך היה? כן. בואי אליי, בואי אליי, בואי. Gas is moving in. New safe zone located. Mid-caliber there. Plato, plato. No, no, male. Ni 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 ni. Opa. Plato. Mira la batim, yes la batim, son más yes la batim, azo, cerco, cerco. Cerco. No, ahí tienen benadam, que salas le llama. תשאר, תשאר פה במדרון, תהיה כן בדיוק, תהיה פה מאחורה. הופ הופ, סנייפר. איפה סמן? שם. Hostile operator. Closing in. Enemy UAV overhead. לא, למה נראית? הוא ראה אותי, הוא ראה אותי, נתתי לו אחד. בוא נלך עם מנה, בוא. We need to get to the safe zone. אתה משתהל? כן. רגע, כן, ראיתי את הסנייפ שלו. אני רוצה לתת לו, לבוא למול הפרצוף ולתת לו אחת סליפה לתוך הראש. שלא, שלא יראה אותך, שלא יראה אותך, קח ימינה, קח ימינה. הוא מודע, הוא מודע אלינו. יש פה סאט של... כן, אני לא צריך סאט של, אני סודה. הנה, לקחו שם רכב, ראית בצד ימין? לא, לא מסומן אצלי רכב. איפה שהג'יפ? למטה? כן, בדיוק. יש שם בן אדם שירד, הנה. לא, לא ראיתי אותו. אבל בואו, בואו חכה להם פה, ניסן. בואו לכיוון הג'יפ, הנה יש פה ציוד. אלה מהבית צריכים לעלות אלינו. סלף אמור לעלות אלינו. Prep for area recon. UAV entering the AO. Okay. בתוך הבית הזה. ניסן, בוא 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 ניסן, בוא להוציא פה שני אנשים ליד הג'יפ. בוא, הם לא יודעים שאנחנו פה, בוא, זיין אותם. רגע! הרדנו אותם, מצוין. Prep for area recon. UAV entering the AO. האלה צריכים לעלות אלינו. וואט, וואט. מה זה היה? שהוא ירד לי. יש לנו שתיים בצד ימין. שתיים בצד ימין נמוכים. רגע, ניסן, ניסן, חכה לי, ניסן, חכה לי. מולים, מולים, מולים. תבוא מצד ימין, תבוא מצד ימין, אבל אתה... Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. טוב מאוד ניסן. ניין, הרגנו את גרמן. יש לנו עוד שתיים בצד שמאל, שתדע. הנה, הנה, אני שומע שיעור. הנה הוא למטה, למטה. דאון. ניסן, אנחנו במקום טוב. שמור על הצד ימין שלך. אני פה מחסה הכל שאתה... We need to get to the safe zone! פה, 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 אני פה, אני פה בצד ימי, תראה טיפה למטה, בוא. שמור על הצד שמאל. כן, אבל אנחנו צריכים את הגובה, אנחנו צריכים את שמאל. הנה, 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 הנה. Set and rally point. אוקיי. מה סימנת? הם למטה? כן. אני ליד המשאית, ניסה. יש לי בן אדם אחד. הנה הוא. הופה, פגע בי.
Da lap. Am luat eu tot. Asta. Ia. Să fac avea și ala. Adea. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nu uita. Uita de baile nu. Fenerele mata. Losing ground. We need to get to the safe zone. E fo, bine. E mata. Ah, ia, pare că tot Nissan, pare că tu. Nissan, șefa, Nissan, șefa. Eh, l-o văd eu tot pe nenele ăsta. Nissan, nu ți-a lăsat, zer. Lo, Nissan, lo, Nissan, lo, lo, capara, lo. Ce te rog, ce te cali, ce te cali. Lo, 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 ce te cali, ce te cali.